הגעתי בתור עולה להיפה בדיוק לפני 25 שנה על סיפון עוניית העבדים הנודעת גלילה. זה קרה בפרוץ הקיץ ובשעות הלילה המאוהרות, הג'ינג'י סגר את הנמל בטעות ועלה הביתה עם המפתעות. ירדתי להוף ביחד עם 100,000 עולים אחרים והתקדמתי בקצב של שבלול לעבר שולחן קטן שעוצב על קצה הרציף. כשאנו מגדפים את הממשלה ואת רב ההובל לסירוגין בכל שפות העולם פרט לעברית. מעל השולחן התלתלה נורת השמל ערומה תלויה על הוד בודד. ומתחת לאור הקלוש הזה ישב לו פקיד קטן עייף עד מוות שכולו חקי, יידיש וווטק. פקיד הסונות האלמוני היה עצבני מאין כמוהו והביט בייאוש מעל משקפיו השמותי מטה בבני המשלוח האינסופי. שמך? שאל אותי. פרנץ קישונט. אמרתי את האמת. קישן, מלמל האיש ורשם על תופס מי ימין לשמאל. לא קישון הערנו לו, אלא קישונט. קישון. שמך הפרטי? פרנץ. אפרים. נרשם בתופס. לא, לא, לא אפרים ציינתי, פרנץ. שאין דבר כזה, אין דבר כזה. הלאה. ונדמה שברגע זה התחלנו לכתוב הומורסקות. ואחרי התחלה כזאת, קשה היה להפסיק.